היי, מה קורה אנשים? קוראים לי אדם הרפז, AKA הפוקה. היום אני אגיד לכם מה הולך לקרות בסיזן הבא. כמו שאתם רואים, רשום לכם פה בצד שזה סיזן מספר 1 שמתחיל ב-20 לשביעי. אני אכנס רגע לדמות שלי ואני אספר לכם פחות או יותר מה קורה. יש שמועות לגבי דמות חדשה, אבל זה לא מאושר על ידי בליזר. ראיתי את זה בכל מיני גורמים יחסית אמינים, אז אני לא יכול לאשר את זה סופי. מה שעוד הולך לקרות, כל מה שהעסקתם עד עכשיו כמעט, כל מה שקרה בעולם הזה פה יישאר לכם באיזה non-season כזה, שזה מקום כזה שישאר לכם כל החפצים, כל הדברים, כל האלה שעשיתם. למשל, דברים מסוימים שלא אמורים לעבור זה הטלפורטים, שזה לא יהיה בעל להשיג, הקווסטים המסוימים האלה, הסייד קווסט וכאלה. מה כן עובר זה הריביל של המפה. כמו שפה אתם רואים, רשום לי נגיד 71 מתוך 76%. זה אומר שלא גיליתי את כל החלק הזה, זה בטח איזה פינה קטנה פה שפספסתי, למרות שלפעמים זה גם עושה טעויות, וזה עובד לפי קטעים מסוימים. כאילו, מה הכוונה? כמו שאתם רואים, החלק הזה פה רשום לי 53 מתוך 54. אם אני אזיז לצד הזה, הוא עדיין רשום לי את זה ככה. זה אומר שבכל החלק המסוים הזה פה, בגוש הזה, חסר לי פה איזה פינה. עכשיו צריך לבדוק איפה. כמו שאתם רואים, זה 51-51, הוא כבר שייך לגוש אחר. למרות שיש פה הרבה חלקים של המפה, זה מחולק את המפה בכללי לחמש חלקים. אז מה הולך להישאר לכם לסיזן הבא על בטוח? מי שסיים את הסיפור הראשי עם לילית, זה יעבור לו את זה לסיזן הבא, שזה נותן לו גם כל מיני יכולות, אני אסביר את זה עוד רגע. אז אם אתם רואים את כל הפסלים של לילית, פה למעלה, הדברים האלה, אני עדיין לא אספתי את כולם, זו המשימה שלי לעכשיו לפני שיתחיל הסיזן החדש. סורי את זה. אז מי שאוסף את כולם וגם יישאר לו לעונה הבאה, את כל הסייד קולס הוא צריך לעשות מההתחלה. מה היתרונות שנותן לאנשים שעשו את הסיפור, מן הסתם חוץ מזה שזה לא ייתן להם, שלא היו צריכים לעשות אותו שוב מההתחלה? גם התשע שיקויים שהתאמצתם בשביל כל הקווסטים האלה פה, אתם לא תהיו צריכים לעשות את זה שוב בשביל לקבל את זה. דברים מסוימים, נגיד כמו פה, השיפורים של השיקויים, אני לא שיפרתי את שלי על 90, היה חסר לי איזה משהו ולא התעמקתי בזה יותר מדי. אלה גם אמורים לעבור לכם לרמות הבאות. הסוס, אתם תתחילו איתו מרמה 1 כבר כמו שצריך, הסוס הזה, אבל אתם לא מקבלים את כל הסקינים ואת כל הדברים האלה שאכלתם, זה מתאפס. כל הדברים האלה, שוב, נשארים בעונה שנקראת non-season או משהו כזה, שזה יישאר שם, וכל פעם שתתחילו עונה חדשה, כאילו שיתחיל עונה חדשה, העונה הקודמת תעבור לשם עם כל הדברים. אז זה אמור להיות לכם כל מיני חפצים יוניק וחפצים נוספים שיקבלו יכולות מסוימות יותר חדשות. דברים נוספים זה כמו מפלצת חדשה שאמורה להוסיף בכל מיני מקומות באירועים במפה. יש את התמונות שלה, אפשר לחפש אותה די בקלות באינטרנט, פשוט לא היה לי זמן להעלות את זה לכאן. העץ יכולות שלכם, מי שעשה לפני זה את הקווסטים, את הזה של לילית, הוא יקבל פה בין 10 ל-20 נקודות, זה גם שנוי במחלוקת, יש כאלה אומרים שרק 10, יש כאלה אומרים ש-20, אבל בטוח תקבלו עוד נקודות. גם לגבי הפארגון אומרים בין 10 ל-20, ברגע שתגיעו לרמה 50, תקבלו את הנקודות האלה, שזה נחמד מאוד. אוקיי, זהו, פחות או יותר לכל הדברים שהגיעו. בטח יש עוד כמה דברים אולי פספסתי. אם יש לכם איזה שאלות, אתם יכולים לשאול אותי בתגובות למטה. תודה שצפיתם, ביי ביי.